יש לי מישהו 100 שקלים נגיד? 200 זה יקר לי, אין לאף אחד 100, בטוח יש לי מישהו 100. יש 100? תקפלי אותו בבקשה. שהפרצוף של לאה יהיה בחוץ. יש אחת לאה כזה על השטר, ותן עוד איזה קיפול קטן, ובינתיים אני אבקש מכולם, כל מי שיש לו בשלוף, להוציא טלפונים. כולם להוציא טלפונים, אני בא אליכם, איפה השטר? לקפל אותו טוב. בחוץ. כשהיא בחוץ, כן, עוד קיפול כזה ככה, וכולם להוציא טלפונים. כל מי שיש לו בשלוף להוציא טלפונים, ואני רוצה חתימה קטנה על השטר, כמו שאתה חותם על צ'קים בבנק, כולם להוציא זה, גם לי יש טלפון פה, להוציא טלפונים ולהיכנס למחשבון. יש מחשבונים, זה מעולה. ואני רוצה, אתם בשולחן פה, אחת מכן שתיתן לי מספר גדול, מספר 6, 7 ספרות. אוקיי. איך קוראים לך? רחלי. 8 ספרה ראשונה, כולם רשום 8. ותמשיכי, תן לנו מספר גדול. 8, 9, בבקשה, זרקי. איך? לא, ספרה, אוקיי. 8, 9, 7, 0, עוד ספרה. זה פשוט, זרקי מספר פשוט. 5, אוקיי, עוד ספרה אחרונה. 3. אוקיי, האם זה מספר עם משמעות או משהו? כנראה שלא, נכון? כולם רושם במחשבון. 8, 9, 7, 0, 5, 3. מדהים. ולעשות פלוס, לחוץ על ועוד. אני רוצה פה מישהו דווקא עכשיו אנחנו צריכים את המתכנת שייתן לי מספרים, לא נורא. מה יש פה עוד? אוקיי, איפה אתה מתכנת? אני דאב-אופס, אבל לא... אוקיי, דאב-אופס, לא נורא, דאב-אופס זה הרציניים, יפה. אוקיי, אנחנו לא מעלים עכשיו שום תוכנה, לא, ואני לא צריך לעשות בדיחות של הייטק, זה לא הקהל היום, בסדר. אני ממש למדתי מה זה דאב-אופס בשביל ההופעות להייטק, זה לא רלוונטי לזה. זרוק לנו מספר, 7 ספרות, בגלל שלא כולנו פה דאב-אופס, תגיד ספרה, בסדר? לא את כל המיליון זה. ספרה, תלחצו ועוד, בבקשה. 3. ועוד 3. 2. 9. 1. 5. 3. 5. האם זה מספר עם משמעות או משהו ש... אוקיי, אני מכיר עוד פעם את המספר של מר דאב-אופס. 3, 2, 9, 1, 5, 3, 5, ולעשות שווה. קיבלנו מספר שמסתיים ב-88? מדהים. מישהו אחד אמר לא, מי שאמר לא פסול, לא נורא. ופעם האחרונה, חישוב אחרון להיום, אני גם בכוונה עושה בהתחלה את הלקרוא ולחשב, ואחרי זה הולך ונהיה קל יותר, לעשות פלוס, איך אמרנו קוראים לך? אייל. תעשה ככה עם אצבע, צריך מתנדב, אייל הראשון שהצביע, יפה. אייל, תקליד ככה, אצלי, אני רוצה הפעם, עם האצבע שהתנדבת ככה, 9 ספרות, שתקליד, אוקיי, עוד, תן לי עוד 6. אוקיי, יפה, עוד 3 ספרות, טק, חישוב אחרון, אוקיי, לעשות ועוד, חכו, אני עולה למעלה, ועוד, 2, 9, 0, 1, 0, 9, 8, 9. ולעשות שווה. קיבלנו מספר שמסתיים ב-5, 7, 7? מדהים. כמה ספרות קיבלתם? 9. טירוף. קטע הבא כאילו מתעסק באקראיות. אני גדלתי כילד דתי, ונורא תסכל אותי הקונספט של הכל ידוע מראש. כל דבר יש לו משמעות. לכל שטר שיש לכם בכיס, יש מספר סידורי אקראי, אבל לא באמת אקראי. כשהלכתם לבנק והוצאתם סטפה של שטרות, המספר הסידורי הוא מספר רץ, כל מספר אחד אחרי השני, ואז אנחנו קונים, מוכרים, והשטרות מסתובבים בינינו, זה כאילו אקראי, אבל יכלנו לצפות ולחזות מההתחלה מה השטרות ולחשב מה יגיע לאן. יש לנו פה מלא שטרות, לא יותר מדי, אבל שטר אחד חתום איפשהו. עכשיו, לשטרות יש 10 ספרות, פה יצאנו מספר עם 9 ספרות. אני מקווה שהשטר שלך מתחיל ב-0. תפתח אותו. בכוונה ביקשתי שהפרצוף שלה, גולדברג, יהיה כלפי חוץ. כי בפרצוף, בצד עם הפרצוף, אין מספר סידורי. רק בפנים. השטר פתוח? מה הספרה הראשונה? 0. אוקיי. עכשיו צריך לאט, בכל רם. לאט, מה הספרה הבאה? 2. אוקיי. אחרי זה? 3. כן. 3. כן. 1. כן. 9. 5. 7. כפיים לכם, הלאה. וואו. כולם פה התלהבו, חוץ מהבחור שם שהשטר לא הפך ל-200. לא נורא, יהיה לך עוד הזדמנויות, זה ההתחלה. יפה, החברה של... כן, בטח.